אני מטפלת אצל אורן זריף, כל הכבוד לו, שהיה לי הרבה הרבה כאבים בברכיים ואני מרגישה הרבה יותר טוב, הוא המלאך שלי. אני מקווה שכולם שיבוא אליו, שיטפל בו, שהוא באמת טוב מאוד והוא מטפל באנשים והוא מרפא את כולנו, ותודה לאל שיש לו את הכוח לרפא אותנו. איך היום הברכיים שלך ביחס? היה הרבה הרבה כאבים, לא יכולתי לרדת מהמיטה, והיום אני יכול ללכת וללכת הרבה מקומות, ואפילו לנסוע באוטובוסים וברכבת בכל המקומות שלא יכולתי לעשות את זה אז. את מהודו? כן, אני מהודו. אני מודה לך ומבקש ממך גם את האישור להשתמש בחומר המצולם לצרכים שלנו, בסדר? כן, תודה רבה. מאשרת, נכון? להשתמש בחומר המצולם? כן, כן, בוודאי, ותודה רבה, שיהיה לך הכל טוב, ותמיד תטפל בכל האלה שצריכים.